אחרי שורה כל כך ארוכה של הישגים לאורך הקריירה והרצה כלפיו, שלעיתים אפילו גובלת בפולחן, זוכה כעת ליונל מסי לכבוד שהיה שמור עד כה רק לאומנים בסדר גודל של הביטלס. מופע יהודי, רק עליו, בביצוע הקרקס הטוב והמקצועי ביותר בעולם, סרט בסולם. אחרי חודשים ארוכים של הכנות, יעלה כבר ביום חמישי הקרוב, בברצלונה כמובן, המופע המדובר. הוא יימשך, כמה מפתיע, 90 דקות, עם אופציה לתוספת זמן, ותהיה בו גם הפסקת מחצית קצרה, כדי שעשרות הפעלולנים, האקרובטים והרקדנים המיומנים יוכלו, בדיוק כמו הפרוש על המגרש, להסדיר טיפה את הנשימה. I'm a huge football fan, and at the same time, I love creating. So this is something that happens once in a lifetime for me that these two loves come together. בחודש שעבר הגיע השחקן הטוב בעולם להתרשם בעצמו מהמופע עליו. poder hacer y mostrar algo mío fue algo increíble. No tengo duda de que va a sorprender porque he visto las cosas que hacen son maravillosas. על פי הערכות, ההשקעה במופע המיוחד על קפטן ברסה, שיציג אגב במשך חודש אחד בלבד, עומדות על מיליוני אירו. Like this atelier you see out here is very big, but downstairs there's a whole other atelier just to make the fabrics, and over there there's another atelier just to make the shoes, and then there's another atelier just for the hair. המבקרים שכבר צפו עוד לפני הפתיחה בהמשך השבוע לקהל הרחב, גורסים כי מדובר במחזה מרהיב במיוחד. I didn't have to do a lot of research because I already knew a lot about football. I just had to find the best way to celebrate a beautiful artist like Lionel Messi. אז אם אתם אוהדי ברצלונה, או אפילו סתם מבקרים בית בחודש הקרוב, כדאי לדעת שכרטיס למופע הזה יעלה לכם הרבה פחות מכיסא ביציעים האחוריים של הקאמפ נו, החל מ-30 אירו בלבד. (מחיאות כפיים)